לב, הפורטוגלים לא מטומטמים. הם יודעים שישראלים כל כך מוכשרים. לכן הם מחלקים אזרחות לכל דכפין פה. וואו. אתה יודע, הם מחלקים אזרחות אפילו לאנשים מהמוצא שלי, ממוצא עיראקי. נראה לך אנחנו באנו מפורטוגל? בגלות בבל 2700 שנה. מה זה השטויות האלה? לא, כי הם רוצים את הישראלים אצלם. התקשורת פה והפוליטיקאים שמחוברים עם בעלי ההון, איבדו כל רסן, כל בושה, והציבור מתווך על ידי אינפורמציה שקרית. אז 15 שנה ניסיתי לשבור את זה, דרך מגש הכסף, דרך הפגנות, דרך חינוך, דרך פודקאסטים, הרצאות, מה לא, אבל זה לא עובד. איזו מדינה זאת, שמתאכזרת לחלשים שלה, לקשישים שלה, לנחים שלה, הצעירים שלה רוצים לברוח ועוד לאן? לפורטוגל וליוון שהן המדינות הכי עניות באירופה, הצעירים של יוון ופורטוגל בורחים מהן, אז הצעירים שלנו בורחים לשם. אבל אתה מסתכל על החיים פה, החיים פה איומים ונוראים בסטנדרט מערבי. תחשוב בהיגיון, במדינה כמו פורטוגל, שאני חוזר ואומר, זו המדינה הכי ענייה באירופה המערבית, רמת החיים הרבה יותר טובה מפה. א', הם לא צריכים לעבוד יותר מ7 שעות. 7 שעות זה משרה מלאה, כולל הפסקת צהריים, ששעה וחצי אם לא אכפת לך. במשק בית ממוצע, אתה לא צריך 2 משרות מלאות. לא אתה ואשתך צריכים לעבוד משרה מלאה, ואין מי שיסתכל על הילדים. מספיק משרה וחצי גג. דבר שלישי, אתה יודע כמה ימי חופש יש להם? אתה יודע שאנחנו עובדים, זוג ישראלי ממוצע, עובד 700-800 שעות בשנה, יותר מזוג גרמנים. וואו. זה נראה לך הגיוני, זה נראה לך סביר, שלא לדבר על זה, שאנחנו עובדים כל כך הרבה, מסיים את יום העבודה אחרי 10 שעות, מתחילים הטלפונים והמיילים, פה אין יום ואין לילה. עבודה מציקה לך מהרגע שאתה מתעורר עד שאתה הולך לישון. כן. בפורטוגל או באירופה או בארצות הברית, תנסה להתקשר לעובד שלך דקה אחרי תום העבודה, אתה יודע מה אתה תקבל? תביעה. אין דבר כזה. וואו. אני באתי לשעות העבודה, לא יבלבלו לי את השכל אחר כך. אז החיים פה נורא נורא קשים. במדינות אירופה, מה אתה חושב שאתה צריך להיות תואר שני לכל תפקיד פקידות? או תואר ראשון לכל נציג שירות לקוחות? נראה לך? פה אין מספיק משרות שמשלמות שכר הוגן, אז כולנו נדחפים ללמוד וללמוד וללמוד, כדי שנוכל להתחרות על מקום העבודה, ואומר לך את זה נשיא של מועצה אקדמית של המכללה הכי גדולה בישראל. מה קורה פה? עכשיו, תחשוב על זה בהיגיון. אנשים פה לא סוגרים את החודש, אין להם שום יכולת לקנות דירה, שום יכולת לקנות דירה. מה הם יעשו כשהם יגיעו לגיל 67? כבר אני אומר לך מה הם לא יעשו. הם לא יצאו לפנסיה. הם לא יכולו לצאת לפנסיה. איך הם שלמו את השכירות? מהפנסיה שתהיה חצי מהשכר? והדבר האחרון, יש לנו אופי יזמי. הישראלים יש להם אופי יזמי. אז בשם אלוהים, איך הצלחנו לבנות מדינה שהורסת את החיים לכל מי שרוצה להקים פה עסק, או להיות עוסק? נראה לך שבפורטוגל משמידים כל עוסק? נראה לך מטילים עליו כל כך הרבה מיסים, בירוקרטיות והנחתות? לא, מחבקים. אגב, שים לב, הפורטוגלים לא מטומטמים. הם יודעים שישראלים כל כך מוכשרים. לכן הם מחלקים אזרחות לכל דכפין פה. וואו. אתה יודע, הם מחלקים אזרחות אפילו לאנשים מהמוצא שלי, ממוצא עיראקי. נראה לך אנחנו באנו מפורטוגל? בגלות בבל 2700 שנה. מה זה השטויות האלה? לא, כי הם רוצים את הישראלים אצלם. אבל אנחנו כנראה לא רוצים מספיק. אני אספר לך סיפור, וזה משהו מדהים, כי תמיד שאומרים, הצעירים פה בורחים, אתה מרגיש שזה רחוק ממך, זה משהו, אתה יודע, שאומרים באופן הראי בתקשורת. אבל לא מזמן, קרוב משפחה שלי, החליט לטוס לטיול לשנה, לאוסטרליה. עכשיו הוא מספר את הסכומים שהוא מרוויח, ואין לו איזה תואר, הוא לא למד איזה משהו, בחור מוכשר, אבל אתה יודע, עבודה שכל אחד יכול לעשות אותה. הוא מרוויח שם בערך 70-75 שקלים לשעה. והמחירים חצי. ואני אומר, בוא לעזאזל, הבן אדם, לא אומר את זה באופן אישי, לא משנה לו כל כך הציונות או מדינת ישראל. למה שהוא יחזור בכלל? כולנו אוהבים את המדינה, וגאים בה, וזו מדינה שהגיעה להמון המון הישגים. אבל אנחנו צריכים לקחת בחשבון שנגמרה התקופה שכל מדינה עומדת לבדה. היום המדינות במערב מתחרות על כוח האדם האיכותי. מתחרות. הם לא סתם מחלקות אזרחות על ימין ועל שמאל. הם לא מחלקים את זה להודים ולסינים. הם מחלקים את זה לישראלים. מקבלים אותם בברכה. בואו. כי הישראלים זה כוח עסקי, כלכלי, אדיר.
רק פה אנחנו הורגים את היצר, וואו. אנחנו הורגים את עצמנו, מהמונופולים ויבואנים בלעדים שהממשלה מגנה עליהם. הממשלה מנהלת מדיניות כלכלית שדוחפת את מחירי הדיור קדימה,